סטורי טיים על הזיוף זוגיות שזייפתי לפני שנה. אוקיי. קודם כל, לפני שאני מתחיל לספר לכם, אל תזייפו בחיים שלכם זוגיות, ואני אספר לכם למה ומה התוצאות של זה. אוקיי. אז לפני שנה הייתי ככה בטיקטוק, ורציתי להגדיל לעצמי את החשיפה, והייתי מכור לצפיות וללייקים, ויכולתי לעשות כל דבר. כשאתה מכור אתה יכול לעשות כל דבר. כשאתה מכור לצפיות אתה יכול לעשות כל דבר אפשרי. פשוט כל דבר. ואתה לא חושב על ההשלכות. התקשרתי לכוכבת רשת מוכרת דרך חבר. קבענו להיפגש. וקבענו שאנחנו בעצם מביימים זוגיות. אמרתי לה בואי, אנחנו הולכים לעשות ככה וככה וככה ולהגדיל